זה האמת מאוד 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 קשה לנגן ובסנדר משהו זה שהמשפחה כאן מפורקת ואז הגעתי מהביתה ואז אנחנו היינו חברים בעצם הם הפכו לחלק מהמשפחה שלי וזה הרבה שיחות ודיבורים ונפגשים אנשים סופר אינטליגנטים אנשים נאורים ואוהבים ומעניינים שאיבדו את אחיהם את מתן גוטליב בזמן המחכה שהיה בהחלט באז מגלן וכשזה קרה חבר שלו שלח לי את ה-SMS אולי האחרון שלו שהוא שלח הביתה והזמנתי יום כמובן את המשפחה המקסימה והנפלאה להיות אורחים, אורחי כבוד בהופעה שלי וחלק מהחידה אבל כנראה גם בתוכו ושוב עם המשפחה והיחידה שלו שפה אני כואבת כאבכם ואני והקהל הזה כולם אוהבים אתכם נורא נורא I'm not afraid to die.